תיסעו עכשיו מהבתים, רק מי שגר בכפר יונה, בשכונת, איך אומרים? אהבת האדם, בפארק שרונה, שכונת כפר יונה. אני מחמיא לכם בכל הפארק. אני אגלה את זה רק לחברים, סוכריה, ואתם יכולים גם לפגוש אותי שם. כל מי שישלח, כל מי שעכשיו יעשה לי סאב, אז אני אדע שהוא בא לפארק. נפגש. רגע, אין זמן לעשות את הסרטון. כמה פעמים אני אוהב אתכם. אני אוהב אתכם כל החיים תמיד. ואתם, זה מה שיש לי. אני לא יכולה לעשות יותר מזה. אבל אתם יודעים מה? אחת עולה תמיד. אני הדור הבא. בובויה, דודות שלי. כל זה טוב. אבל רגע. סבא שלי. אני בבובויה. אני עכשיו בבית של בובויה. תנו 30,000 לייקים. ואני מרד בבויה. אני יודע שאני לא דומה לבבויה, אבל אני לפחות דומה לאילי. אילי? תודות. לא, אתם יודעים מה? אם הסרטון הזה מגיע ל-30,000 סאבים, אני מביא את כל טים פורטנייט. תאמינו, אני בן טבעי. ואתם יודעים משהו? כל החיים לא מלא. באמת. אני גם אעשה ולוג ברול סטאר צ'יטים. אבל היום אני גם אעשה ברול סטאר צ'יטים. מי שהיה סלם זה אני. אני אלוף העולם. אתם יודעים במה אני הכי אוהב לעשות? מי שעכשיו בסרטון הזה, זה סוכריה מאוד טעימה, לא פתחתי אותה. בבקשה לכי, תחפשו אותה, לא עכשיו, אני הולך לשים אותה מחר. דניאל, בא לי שאתה תנסה, וגם תפגשו אותי, ביי.